מה קורה צופים וצופות יקרים, כאן עידן מאתר ווידג'טי, וחברת אפל הכריזה על אייפונים חדשים. הכירו את האייפון 10S לצד האייפון 10S מה, צמד האייפונים היוקרתיים החדשים של אפל. אבל אם להיות כנים, יש עוד אייפון, יש את האייפון 10R, הגרסה המוזלת כביכול של האייפונים השנה. אבל אני חושב שלאייפון הזה מגיע סרטון בנפרד שהיה לי ממש בקרוב. אז מה חדש באייפון 10S ובאייפון 10S Max? יצאנו לבדוק. רגע לפני שממשיכים בסרטון, אני מזמין אתכם כבר עכשיו להירשם לערוץ. זה לוקח מכם שנייה וזה מאוד עוזר בהתפתחות הערוץ. ואם אתם רשומים, אל תשכחו ללחוץ על כפתור הפעמון כדי לא לפספס שום סרטון חדש שיוצא. אז בואו נתחיל בסרטון. האייפונים החדשים הם מעין שדרוג ישיר לאייפון X. מה שאומר שיש לנו כאן מסך מקצה לקצה, יש את הנוטש, אין כפתור בייט פיזי ויש כאן את הפייס איי-די כמובן, ששופר במכשירים האלה. צמד המכשירים מגיעים עם מסכי OLED איכותיים, כאשר האייפון 10S מגיע עם מסך של 5.8 אינץ' והאייפון 10S Max מגיע עם מסך ענק של 6.5 אינץ'. למרות המסך הענק שיש במכשיר הזה, הגודל הפיזי שלו בעצם שווה לגמרי לגודל של האייפון 8 פלוס, מה שאומר שהוא בר החזקה, וזה מעולה. מתחת למכסה המנוע אנחנו נוכל למצוא בצמד המכשירים הללו את המעבד A12 ביוניק, שכולל 6 ליבות עיבוד. שתי הליבות העיקריות כאן הן ליבות שנועדו לעבודה סזיפית, עבודה קשה. ולדברי אפל, הן שודרגו ב-5% והם חוסכים בסוללה ב-40%, וזה פשוט מדהים. המעבד כולל עוד 4 ליבות עיבוד, שהן כמובן למטרות קצת יותר קלות, ולדברי אפל הם שופרו בצריכת הסוללה, וכעת הם חסכנים יותר ב-50% מהמעבד שהיה באייפון X. נפל לכם האייפון לבריכה? זה בסדר, זה כבר לא נורא. כי האייפונים החדשים מגיעים עם תו תקן של IP68. רק לצורך הבנה, ה-IP68 זה בעצם תו תקן שמאפשר להכניס את המכשיר למים לחצי שעה עד גובה של 2 מטר. שני האייפונים החדשים כוללים זוג מצלמות בגב המכשיר, כאשר המצלמה הראשית היא מצלמה של 12 מגה פיקסל בעלת זווית רחבה, מה שאומר שנוכל לתפוס יותר דאטה בכל תמונה. לצד זאת יש את המצלמה השנייה, זאת היא מצלמה גם כן של 12 מגה פיקסל בעלת עדשה של זום אופטי של עד פי 2, מה שאפשר לנו להגדיל את התמונה עד פי 2 בלי לאבד אפילו טיפה מאיכות התמונה, וזה פשוט מעולה. נוסף לכן, אפל שילבה במצלמה מערכת שהיא מכנה Smart HDR, שמטרתה היא בעצם ליצור תמונה בגוונים טובים מתמיד בכל תנאי התאורה. נוסף לכן, אפל שילבה במצלמה שבב חדש, אשר מזהה פנים ואזורים שונים בתמונה, ובכך השבב משפר את התמונה בחלקים הנכונים. גם באייפונים החדשים לראשונה תוכלו לצלם תמונת פוטרט ולערוך את כל הפרמטרים גם אחרי שצילמתם את התמונה, וזה נורא נורא מגניב. המצלמה הקדמית היא מצלמה של 7 מגה פיקסל, וגם היא אמורה לתת תמונות מעולות. טוב, אז השתכנעתם שאתם רוצים לקנות את האייפונים החדשים? אז כמה הם יעלו לנו? אז האייפונים החדשים מגיעים בשלושה צבעים. צבע זהב שאני פחות אהבתי, כסף ושחור. גם הם מגיעים בשלושה גרסאות של אחסון, 64 ג'יגה בייט של אחסון, שלפי דעתי זה מעט מדי, 256 ג'יגה בייט של אחסון, שלפי דעתי זה המצב המושלם, ו-512 ג'יגה בייט של אחסון. המחיר של האייפון 10S בגרסת הבסיס, כלומר עם 64 ג'יגה בייט של אחסון, תעלה לנו $999, כאשר אם תרצו לקנות את האייפון 10S Max, הוא יעלה לכם $1,099, גם כן לגרסה עם 64 ג'יגה בייט. את האייפונים תוכלו לרכוש החל מה-21 בספטמבר, אך לא ברור מתי הם יגיעו לארץ. מה אתם חושבים על האייפונים החדשים? אל תשכחו לספר לי בתגובות למטה. וכמובן, אם נהנתם מהסרטון, אל תשכחו לסמן בלייק, וכמובן להירשם לערוץ. ואם אתם רשומים, לחצו על כפתור הפעמון. ולעוד עדכוני טכנולוגיה, ברוכו באתר האינטרנט שלנו, בכתובת widgety.co.il. ואנחנו נתראה בסרטון הבא.